בוקר טוב, יוצאים לטיול, שיהיה לנו כיף. חייכו, אנחנו הולכים לעשות חיים. בראשון ליוני יצאנו ילדי בר המצווה של ספיר לטיול בין 4 ימים ברחבי ארץ ישראל. לטיול יצאנו, קלה נתמצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בידי הרב. פגשנו בדרך בית ענקי החזיק על גב, ותהלוכה נהדרת, אלף נמלים נשאו חגב. בשלולית המים שמנו את הרגליים, על החוף ישבנו בתוך סירה, בחלקה תופסת רצנו בתופסת. מההתחלה דאגנו להירטב בעין בוקק ובעין פשחה. באנו בשורה אל הכרם, ממש בעל עצוב שם. מה יש לך להגיד למצלמה? רוח אדמה של דוד משה מהחג. בערב הגענו לחניון יהודיה, ושם אכלנו ארוחת ערב כיד המלך. לאחר שינה תרופה, קמנו ביום השני לארוחת קצת הסנפלים, המאתגרת והמהיר. הקילון השחור הולכים לסנפלים! ביום השלישי השכמנו לאחר שינה טובה ומספקת לרכיבה על סוסים באזור אלוני הבשן. עקב החום הרב יצאנו לטבילה מרעננת בחוף גינוסר שבכינרת. לאחר שטבלנו ונחנו בכינרת המשכנו לחורשת על בישן. ביום הרביעי והאחרון נסענו לצפות במפל הבניאס לפני האטרקציה האחרונה, הלונגל. איך היה לך הטיול? היה כיף, ואני פורש. היה אחלה. מקווה שיהיה לנו עוד כאלה. היה כיף. היה כיף, מעולה. תודה לך. סבבה, רוצה עוד כאלה? נגחה את המרגרית האדומה. כן? סבבה. סבבה? כן. אחלה. אחלה? כן. לסיכום, חזרנו הביתה עייפים, אך מרוצים.